נסענו היום לאורך הקו שלנו בתעלה. בדרך נתקלנו ביחידת שריון פזורה על החולות הצהובים, כשהטנקים מכוסים ברשתות הסוואה והחיילים מתכנסים לשיחה עם מפקד בכיר בשריון. ירון, קצין ביחידה, שוחח עם דוד גלבוע כתבנו. הנושא, התארגנות מהי? התארגנות כוללת טיפול באנשים וטיפול בטנקים ובכלי הרכב. באנשים זה כולל קצת שיחות עם האנשים, קצת מנוחה לאנשים, מה שבקו האש יש להם מעט מאוד. קצת פגישה, קצת השתחררות, הם מופעים, אמנים, ושקם, כל מיני דברים שבכלל בקו עדיין לא רואים אותם. טיפול בטנקים כולל תיקונים של כל התקלות, התמלאות מחדש והתארגנות מחדש לקראת המשימות הצפויות. היה די קשה, היו יומיים קשים, ואנשים כולם יצאו מזה עכשיו בצורה שלמה ומחייכים מרוצים, המורל בהחלט גבוה, וחלק ניכר מההתארגנות שדיברנו עליה. הנושא של הנפגעים גרם קצת זעזוע אצל חלק מהאנשים, והייתה ירידה זמנית וקצרה, קצת במורל, קצת באנשים, כל אחד היה צריך קצת להתארגן עם עצמו איך אוכלים את הנושא הזה, ויצאו. האנשים ישבו על החול, חגורים בחגור, נשקם לידם, והקסדות שימשו משענת לגב. הייתה שעת צהריים, ועשן שחור התאמר מכיוון התעלה. שני מיגים מצריים נפלו שם בקרב אוויר, סיפרו לי. מפקד בכיר מן המפקדה הממונה על היחידה הגיע כדי לשוחח עם החיילים. הקשב והצדעה והתמתחות במקום, והקשבה מלאה לדברי המפקד. אני רוצה לספר לכם בכמה מילים על תחילת המלחמה הזאת, מה קורה עכשיו ומה צפוי בעתיד. למעשה אנחנו, אתם גויסתם ביום הכיפורים, והתארגננו במהירות כזאת שלא הספקנו לא לדבר, לא להסביר, אלא לזרוק את הזיווד על הטנקים ולצאת וישר להיכנס למלחמה. אני מנצל את ההזדמנות שיש לנו יום שקט יותר, כדי להסביר כמה דברים שמצאתי לנחוץ להביא לידיעתכם. כאן הרחיב המפקד ופירט את השתלשלות העניינים שהביאה את המלחמה. המפקד, שזו לו המלחמה הרביעית במצרים, עמד מול חייליו כמו אבא שמסביר לילדיו מה מתרחש מסביב ובכלל. והיה ביניהם של החיילים מבט הצמא לאינפורמציה להסברת המתרחש. בסיום דבריו אמר: אני חושב שהיום יש לנו מספיק כוח כאן כבר כדי לפתור את הבעיה כפי שאנחנו, אבל אנחנו צריכים להמתין עם אורך רוח ובסבלנות לפקודה, כאשר צהל יחשוב שיהיה מוכן מכל הבחינות, עם חיל אוויר, עם אולי כוחות נוספים, אבל מכל הבחינות. אני חושב שאנחנו יכולים להסתפק בפחות כוחות ממה שיש לנו כדי להחזיק, כדי למנוע התקדמותם. ואחת ההוכחות הטובות ביותר, שהנה אתם יושבים כאן במנוחה, גדוד מרוכז, ואני יכול בחופשיות לשוחח איתכם, ואנחנו לא במלחמה כפי שהיינו ביום הראשון. אני יכול לומר לכם שאני, מששת הימים של המלחמה, אני נהניתי מכל רגע, מהפעולה שלכם ומהעבודה שלכם. הפקודות הובנו במהירות, בוצעו במהירות, תנועות נעשו במהירות, ירו במהירות ופגעו. לידיעתכם שלפי הערכה בגזרה שלנו הושמדו עד רגע זה, רק בגזרה שלנו, כ-70 אולי קצת יותר טנקים. אני לא מדבר על נגמ"שים ורכבים, אני מדבר על טנקים מצרים, שמהם לפי הערכה כ-40 זה עבודה של היחידה שלנו.
זה לא אומר שאנחנו גמרנו את העבודה. מה שאפשר לומר בצפון שבעיה נפטרה, כאן עוד לא. לפנינו עוד עבודה רבה, ועוד מלחמה רבה. ולכן תנצלו את היום הזה, ותכינו את הכלים בלי ביקורות. אין פה למפקדים זמן לעשות ביקורות יסודיות. כל אחד מכם צריך להיות מודע שעם הכלי הזה הוא יוצא למלחמה. ותיאום כוונות, והכנת התחמושת, ונשק אישי ורימונים בכמויות, מכיוון שאנחנו נלחם עוד מול כמויות של חיל רגלים, שתצטרכו לזרוק רימונים משני צידי הטנק. כל זה אתם צריכים להכין א' א', וצריכים להיות מוכנים לזוזה, זה יכול להיות מיד, ואני רוצה שתהיו בקונמות מיידית, זה יכול להיות בעוד חצי שעה, זה יכול להיות בערב, זה יכול להיות מחר בבוקר. אבל נצטרך לזוז ונצטרך לכם, ונצטרך ללמוד לכם קשה, אבל אין לי ספק היום שהמלחמה הזאת... מהיום והלאה זה רק, איך לומר, להדגש האחרון, לסיום הפרשה. את העיקר נעשה, העיקר נעשה. אני יכול לומר לכם שבימים הראשונים, ביומיים הראשונים, המצרים, שכפי שאמרתי, היה לי הכבוד ללחם איתם כעת את המלחמה הרביעית כבר, הפתיעו אותי במידה מסוימת. הפתיעו אותי במקרים בודדים של גילויי אומץ. והפתיע אותי, אתם יודעים מה, אותו מתח טילים עלינו, שהיה שם איזשהו מפקד גבר שירגן את זה וביצע מול הטנקים. הפתיע אותי מול אותו גדוד הטנקים שהסתער מולנו עם ראש בקיר עד שלא חטפו את הפגזים. ואחד הטנקים עלה על הרכס שאנחנו עמדנו 50 מטר מהטנקים שלנו, חטף את הפגז שלו. וחשבתי שהצבא המצרי במידה מסוימת השתנה. אני יכול לומר לכם שאכן באמת השתנה. בכמות הכלים, טנקים, טילים, מטוסים, בכמויות של כלי הנשק השתנה. הסתבר לי בימים שאחרי זה, שמבחינת האנשים לא השתנה שום דבר. אתמול, אם אתם יודעים, צוות טנק שלנו, שעמד על הציר כאן ותיקן זחל של הטנק, שרשרת, פתאום מגלים שמהרכסים יורדים 17-20 מצרים. כיוון לשם את התותח, הם מרימו ידיים ובאו. מה מסתבר? ואחד מהצוותים שלנו תפס שם איזה 20 שבועים עם קצין בראש, כאשר הם מספרים שהונחתו לפני 4 ימים על מנת לעשות פעולות חבלה, הטרדה. הם לא ידעו איכן הם הונחתו, הם לא ידעו איפה הם נמצאים, הם לא ידעו מה משימתם ואיפה זה. ואחרי 4 ימים, כשהתחילו להתייבש ולא היה להם מים, התחילו לאט לאט לחזור לקווים שלהם. כשראו מאחד הגבעות שהמצרים עוד רחוקים, ומצד שני היהודים קרובים ופועש מים, הרימו ידיים ובאו ליהודים. זה הקומנדו, זה היחידות המובחרות. יש עוד דוגמאות כאלה. אתמול מסרו את עצמם 3 חיילים מהמערך שלהם. הם היו בבית, במערך שלהם. הרימו ידיים ועברו אלינו. חקרו אותם למה? הם אמרו שהקצינים איימו עליהם בנשק להילחם טוב, אמרו שמי שיערוק מיחידתו יחטוף כדור, מזון ואוכל אין להם, אלא אמרו לחיילים להשיג לעצמם את המזון, אז הם משיגים את המזון בטרמפים, איך אפשר במדבר להשיג מזון, אז הם עוצרים כל כלי רכב שעובר על ידם ומבקשים, יש לך משהו לאכול? והם הרימו ידיים ועברו אלינו. אם אנחנו לוקחים בחשבון את הצהרות הרמטכ"ל המצרי מאתמול, כפי ששמעתי, שהוא הכריז שכ-20
גם אם נפסיד במערכה, לפחות נלחמנו, זו הייתה ההכרזה שלו, סימן שהצבא הזה, כולל הרמטכ"ל שלו, איבד את ביטחונו. בהתחלה אולי היו בטוחים בכמויות, כמויות כלי נשק, כמויות טנקים, כמויות של חיל רגלים. והצבא איבד את ביטחונו, זו דעתי. וכרגע הבעיה שלנו זה לצבור כוח, לשמור על הכוח שלנו, וכאשר נקבל פקודה, בשכל, במהירות ובדייקנות, לתת להם בוקס כזה שיגיע עד לצד השני של התעלה. אני לא יודע אם נבקר בצד השני של התעלה. אני רק יכול להבטיח לכם שיש סיכויים. אם אנחנו נגיע עד לתעלה, לדעתי גם אז פתרנו את הבעיה, השמדנו את הצבא המצרי ומנענו ממנו הישגים. לדעתי, בהזדמנות זו כדאי גם ללמד אותם לקח. אם נקבל פקודה, נעבור גם לצד השני. ואם נעבור לצד השני, תהיו בטוחים שאין שם מדבר כזה, יש שם ירק. ירוק, יותר נחמד. אחר כך אפשר המפקד לחייליו לשאול שאלות. השאלה הראשונה הייתה, מה שלום החבר'ה ביחידה אחרת שעמדה במהלומות קשות יותר? על כך אמר המפקד, אתם עם של זהב, אם זוהי השאלה הראשונה שלכם. כאן איתן אלמוג, אי שם בקו התעלה.